חיכינו לאמא שלי 52 יום. אמא שלי אישה בת 84, סבתא רבא, אישה שמחה, אופטימית. בבית החולים סורוקה ממשיכים הרופאים להילחם על חייה של אלמה. אמא שלי הוזנחה מבחינה רפואית בצורה קשה. זאת הייתה הזנחה במשך כל תקופת השהייה שלה שם. היא לא קיבלה את התרופות שלה, תרופות מצילות חיים. היא הגיעה שעות מספר לפני שהיא נפרדה מאיתנו. הרופאים לא יכולים לדווח. אני יכולה בשם אמא לספר. היא הגיעה עם דופק 40, עם טמפרטורת גוף של 28 מעלות, מעורפלת הכרה, פצועה כולה. מאז נחתה אמש במסוק בבית החולים, היא מאושפזת במחלקת טיפול נמרץ עם קריסת מערכות כללית. אנחנו מבינים שהיא או הורעבה או קיבלה מעט מאוד מזון, היא איבדה הרבה מאוד במשקל. יש לזה ביטויים גם פיזיים. בני משפחתה של אלמה זועמים, גם על המדינה וגם על ארגוני זכויות האדם. היא הופקרה פעמיים. היא הופקרה פעם אחת ב7 באוקטובר, והופקרה פעם שנייה על ידי כל הארגונים שהיו צריכים להציל אותה ולמנוע את המצב שלה. אח שלי הגיע לפגישה עם נציגת הצלב האדום, ניסה למסור את התרופות. הייתי פעמיים בצלב האדום, הם טענו שהם לא יכולים לעזור, ואני מניח שהמציאות והסיטואציה הייתה מורכבת, וזה התפקיד שלהם היה למצוא לו פתרון, לא התפקיד שלי, זה לא עבודה שלי, זה עבודה שלהם. אלמה אברהם נחטפה מקיבוץ נחל עוז כשהייתה לבדה בבית. משפחתה גילתה שנחטפה לאחר שקיבלה תיעוד שלה מעזה, רכובה על אופנוע עם אישה נוספת, כשמחבלים חמושים מחזיקים בהם. שבוע קודם היינו כולנו אצלה. הצלחנו לשמח אותה ולספר לה שהיא ממתינה לנין חדש, שהיא ממתינה לחתונה של הנכד שלה. אוי, גוגו! היא הייתה מאושרת, מתוקשרת, מחוברת לכל קהילת נחל עוז. אמא שלי לא הייתה צריכה לחזור ככה. אין לי מושג איך היא תצלח את הימים. אמא אישה חזקה, אני מקווה. לא הגיע לה, פשוט לא הגיע לה. בזמן שאלמה נלחמת על חייה, מבקשים בני המשפחה, בשביל מי שנשאר מאחור בשביל חמאס, לעשות ולסייע. שמישהו יזיז את הצלב האדום ואת כל ארגוני הנשים. שמישהו יצעק את הצעקה הזאת. בשביל מה האו"ם נמצא שם? בשביל מה הצלב האדום נמצא שם? בשביל מה ארגוני הנשים נמצאים שם? ברור שאם לא הייתה מעוברת אתמול, מצבה יכול היה להידרדר, אומרים בסורוקה. עכשיו נלחמים לייצב את מצבה.